אנחנו נפגשים לפרק הרביעי והאחרון בבחינת הבגרות בהיסטוריה על פי התוכנית החדשה. נדבר על תהליכים שקרו בכלל בעולם בנושא של הקמת מדינות עצמאיות בדומה למדינת ישראל, ונדבר על מהלכים מאוד חשובים שקרו במדינה כמו מלחמת ששת הימים, מלחמת יום כיפור, העליות, עיצוב וזיכרון השואה, נושאים שמאוד מאוד חשוב שתדעו אותם. אז בואו נתחיל, זה מאוד מעניין ומאוד חשוב. יאללה, שיהיה לנו בהצלחה. הפרק הרביעי מתחיל בהבנת המושג הדקולוניזציה, שלטון של מעצמות, בעיקר בריטניה וצרפת, על מדינות באפריקה. נבין איך הדבר הזה, איך התהליך הזה, בעצם קשור להקמת מדינת ישראל. אנחנו נמשיך עם השפעת הגורמים שונים, מהלכים שונים שקורים בעולם, על היהודים בארצות האסלאם. ועכשיו אנחנו נלמד על או מלחמת ששת הימים או מלחמת יום כיפור שתבוא בהמשך. אתם צריכים לדעת על אחת מהמלחמות, לא צריך לדעת את כל המהלכים של המלחמה, אלא בעיקר את הדברים, את הגורמים לפרוץ המלחמה, למשל על ששת הימים, הרחבת המלחמה, התוצאות של המלחמה בטווח המיידי, ההשפעות שזה בעצם לטווח הארוך יותר, איך זה השפיע גם על ישראל, ואיך זה השפיע על הפלסטינאים ומדינות ערב בכלל. אז או שאתם לומדים ששת הימים, או שלומדים על יום כיפור. יום כיפור גם צריך לדעת את הגורמים למלחמה, בעצם שתוצאות של ששת הימים זה אחד הגורמים לפרוץ מלחמת יום כיפור, על התוצאות, על הקונספציה, מחדל המודיעין, וההשפעה של מלחמת יום כיפור גם על ישראל וגם על מדינות ערב. לאחר מכן נעבור לפרק על נושא של העלייה והקליטה של עולים חדשים, גל עולים ענק של מאות אלפי עולים שהגיעו עם הקמת המדינה. אנחנו נלמד איך 600-650 אלף איש מצליחים לקלוט מעל מיליון עולים, וכמובן על כל הקשיים גם של החברה בישראל, גם של העולים עצמם. נדגיש בפרק הזה את האפליה הגדולה שהייתה בין האשכנזים שהם היו רוב במדינה לבין עולי עדות המזרח, ארצות האסלאם, שהם היו המיעוט והגיעו מאוחר יותר, והקשיים בתהליך הקליטה. ונדגיש את אירועי ואדי סליב, שבעצם מראה אירוע מכונן בתולדות המדינה שמקצין את האפליה בין אשכנזים למזרחים. ובהמשך לנושא של הקליטה, יש את המעבר מגישת כור היתוך לגישה רב תרבותית בכל תהליך של קליטת העולים החדשים. נדבר על היתרונות והחסרונות של כור היתוך וחברה רב תרבותית, ובעיקר על המעבר וההכרה שתהליך כור היתוך, גישת כור היתוך, היא לא גישה חברתית, לא גישה שתורמת לחברה, ולכן עברו לתפיסה רב תרבותית. והנושא האחרון, נושא עיצוב זיכרון השואה. אז אתם תצטרכו ללמוד או על כור היתוך או על זיכרון השואה. המורה תחליט בכיתה מה היא מלמדת, מה המורה מלמד, האם את הנושא הזה או את הנושא כור היתוך או זיכרון השואה, ואתם תצטרכו לבחור בבחינה את השאלה הרלוונטית. אז מבחינת, אם בחרתם ללמוד את הנושא של עיצוב זיכרון השואה, אנחנו נלמד על איך בארץ קיבלו את העולים, בהתחלה די בניכור, לא האמינו להם, ונושא של משפט אייכמן שאלה בעצם לסדר היום הציבורי וגם למערכת החינוך את כל נושא השואה. העדויות שהיו במשפט אייכמן העלו את הסיפורים, מה שאנשים לא שמעו, זה הפך בצורה מאוד משמעותית את היחס, מיחס של ניכור ליחס של הבנה והכרה בניצולי השואה כגיבורים, וגם את הנושא של השפעת פיגועי הטרור על החברה הישראלית. עכשיו בואו אנחנו נקפוץ רגע לאתר הגורים, שהכתובת שלו אתם רואים פה, ובואו נראה איזה חומרים מעמיקים יותר אתם יכולים למצוא באתר כדי שתעמיקו יותר בחומר
דבר שיבטיח את ההצלחה שלכם בבחינה. אנחנו נמצאים פה באתר, נכנסים פה בתפריט הראשי לבגרות בהיסטוריה. בכפתורים הירוקים למעלה אתם יכולים לראות את כל מבנה התוכנית החדשה, את כל התוכנית הלימודים, כולל בחינות לדוגמה, N ב-30% ו-N של ה-70%. ואם אנחנו מדברים על פרק ד', אתם נכנסים פה בכפתורים האדומים לסיכומים לפרק ד', ואתם רואים פה למעלה בכפתור הצהוב מסמך שמסכם את כל הנושא של הסוגיות הנבחרות, ובכפתורים הירוקים הקטנים סיכומים לכל נושא ונושא. אם אתם רוצים להעמיק רק בנושא אחד, אתם יכולים להיכנס לכל אחד מהם, זה בעצם סיכומים בטקסט, ובתחתית העמוד יש לכם פה הבאת החומר והסבר בזווית קצת אחרת, דרך סרטונים של מערוץ היוטיוב, מהמרכז הטכנולוגיה חינוכית, מערוץ 2, דברים שיראו לכם את יראו וילמדו אתכם את הנושאים הללו בצורה הרבה יותר מעניינת מסתם הרצאה או קריאת טקסט. עד כאן הצגת תוכנית הלימודים, נושא הלימוד של הפרק האחרון בבחינת הבגרות. אני מקווה שהאתר באמת יוכל לעזור לכם להעמיק בחומר, ואני מאחל לכם המון בהצלחה. אנחנו נתראה בסרטונים הבאים.